סע, נו. סע. נו, סע. זה מצלם, סע. לא, זה לא פלאש. לא, זה וידאו. סלם אחי? כן. סלם. טוב, פשי. תמשיך סלם. נו, תעשה, אני מצלם. סע, גיא. זו ילדים. טוב, בוא גצו כך. גצו זה ממשיך סלם. סעתי. תעצור את זה. חכה. כך. לא, הוא ממשיך סלם את הגצו. חכה. רגע. של אחרים ככה מפיעות כפיים, קהל! נראה לי שכן. אני מקווה, זה כל הזמן צילם. סלם, זה אחלה. נוסו. סלם. זה מצלם! יעמוד. אין לי מצלמה באיכות כל כך טובה, אז אל תראה אם זה לא יהיה מיוחד. וואי, יש לנו עוד? וואי. לא, אל תגשו. סלם, חכה, גטוס. חכה, גטוס. סלם. אני יורד לכל. סלם, נו. טיטו. אני עושה שם פה. איפה שגטו זוז. גיא, תחזיק. זו, אני ראיתי שלוש. זה מצלם? תעשנו. אני צמם. נו, לא. רגע, אני צמם. סלם אחד אחרון, תראה. אל תתלבש, למה? לא צריך, זה פה. זה פה שתים. לא, אני קולף. גיא! לא, אל תעלה ותתברק באותו זמן. אמרתי לך, אל תעלה ותתברק. דיאמנט, אתה עושה? כן. תעשה ותבוא תחזיק. הוא הלך לשתות. בוא תחזיק, דיאמנט. מה השעה? דיאמנט, בוא. שבע, אל תדאג, 7 ומשהו. זה הגבוה? 7 ומשהו. בסדר, אל תדאג. תחזיק. שם. אם זה מעביר את זה. אני אמשיך לצלם כל הזמן. תביא בואשה. אתה יכול ללחוץ על העצור שלך. לא, אבל אני רוצה גם עליו. אתה יכול תלחץ על האמצע ותלחץ שוב על האמצע שם. אתה מסיר את העינית של המצלמה. יאללה, תמשיך. תלחץ על ה... עכשיו. סלם עוד אחד. טוב. לא, אבל עכשיו לא התברקת. אפשר לעשות כפיפות בטן על העמוד הזה? תעשה. אפשר? כן, מהר. לא, עדיין לא נגמר לך. לא ייגמר הזה. יש לך עדיין עוד 25 שניות. ספוט! ברג מהר. חכה פשי, יש לי בוש עוד 20. לא טוב, עוד פעם. ברג. יאללה, צא פשי. 18, 17. כולם עושים גרוע. אז אולי תנסה גם לאט, אולי... לא, לאט זה לא טוב. לא יודע. עכשיו זה כמו... תעשה כאן! מה, איך משכת את הטלפון? אתה לא רוצה לדעת. לא, יש לך עוד 3 שניות. לא, תרוץ, תעשה. 2, 1... רוץ, תעשה. לא, זה הכל בסרטון אחד גדול. יאללה, לא חץ עדיין. יאללה, רוץ. תרכז, תרכז. ריכוז, תנשום. זוזו. היה חר. בסדר, יפה. גול, זה מה שיש לי?
להביא אותה לאימונים. יש לי 2 ג'יגה פה. יש לי 2 ג'יגה פה. יש לי פול... תלם? אני אתקן אותה. רק תביא לי בטריות ויש לנו 2 ג'יגה. HD. שלי אין... מעניין. או משהו? כן, ראו. די, תרכז, די,